אני ד', מפקד יחידת דובדבן, בן גאה להורי שעלו בגיל צעיר כדי להקים בית בארץ ישראל. משיא משואה זו לכבוד הגיבורים, חיילי צה"ל ומפקדיו, בסדיר, בקבע ובמילואים. דורות רבים חלמו, אתם מגשימים את החלום. לכבוד אחי ואחיותי הפצועים, נפגעי הגוף והנפש, שלעולם לא ישאירו את שדות הקרב מאחור, ולכבוד אהובינו המשפחות השכולות, אין מילים שיוכלו לבטא את עומק הקשר ואת עוצמת המחויבות. לכבוד מדי הזית, שלא מבחינים בין דעות ועמדות, מדים של אחדות, של רעות ושל משימה משותפת, להגן על מה שבנינו כאן. לכבוד אשתי וילדיי וכל ילדי אנשי הקבע, שמרגע לידתם מגויסים ותורמים למאמץ הביטחוני, בחיבוק בשעת לילה, בשיחת טלפון או בציור לאבא ואמא שבצבא, למענכם ומכוחכם אנחנו נלחמים, אני אוהב אתכם, ולתפארת מדינת ישראל!